אחת הבחורות היפות בביצה, יובל שרף, שתפסנו בצילומים לקמפיין נעליים, אבל מסתבר שמי שבאמת מכור לאופנה הוא דווקא הבעל. את יובל שרף פגשנו בעוד יום טיפוסי במשרד. על סט הצילומים של קליגולה היא מרגישה הכי טבעית. הקדוש ברוך הוא הקשיב לי את תפילותיי אתמול בלילה, כי אני תמיד נורא מפחדת שיהיה קר ויש היום פשוט יום מבורך. והקבא אגב מנהלים שיחות באופן קבוע? הקבא. משתדלים. זו השנה השלישית שלכם קליגולה, אבל באמת זה לא חיבור מובן מאליו. איך תסבירי את השילוב הזה של שניכם? אני חושבת שמה שמאוד מגניב זה שזה נהיה חיבור שהוא כן מובן מאליו. זה כיף שבהתחלה מרימים גבה, ואז אחרי זה נהיה נורא טבעי. כאילו, אז אני כזה מרגישה שעשיתי את הבחירה הנכונה. שתעצבי להם נגיד איזושהי קולקציית קפסולה, משהו בסגנון שלך? אנחנו כל הזמן מדברים על זה, ואז זה לא קורה, ואולי זה עוד יקרה. Never say never. יש איזשהו מעצב בתחום ההלבשה שהיית רוצה לשתף איתו פעולה בארץ, להיות פרזנטורית שלו? בדיוק אני סוגרת לך פה קמפיין. כן, תודה. אני חושבת שיש בארץ המון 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 כישרון. דורית ברור, אני באמת מעריצה את כל מה שהיא עושה. יניב פרסי, אלון לבנה, ויש כל מיני מעצבות, אלה לוי, שהן מעצבות יותר קטנות, שהן מדהימות, וויבי, וגדי אלימלך. כל מעצב היה שמח להלביש את הג'ינג'ית היפה. בחירות האופנה והטעם הייחודי שלה זוכים לפרגון מכל הכיוונים, אבל היא פחות עסוקה בטייטל המחייב. עד כמה את נהנית באמת מהמעמד הזה של פאשן אייקון בארץ? זה הזמן. זה נחמד, זה כיף, שזה כיף תמיד לקבל פרגון, אבל תמיד זה גם קצת מצחיק שמחתירים אותך והופכים אותך לאיזשהו אייקון, כאילו... זה תחביב מאוד גדול שלי, אני מאוד אוהבת אופנה, אני אוהבת דברים שיש להם אמירה, וזה משהו שאני מתייחסת אליו ברמה הזאת. תיאת, אני באתי לפה היום עם ג'ינס ענק, נעלי ספורט, סוואטשרט, וזה כמו איזה... דובי שיצא מהמיטה, כי זה מה שהרגשתי באותו רגע ב-5 בבוקר. גם שלומי נחשב למתלבש נכון, עד כמה אתם שותפים אחד לשני בבחירות של בגדים? כל הזמן, אנחנו כל הזמן עוד מאוד כאילו חושבים מה נלבש לקפה בבוקר, מה אנחנו רואים את הכלבה. רק בזה. רק בזה. את האמת שזה נחמד שיש לך בעל שאוהב אופנה ולא מתייחס אליך לפעמים כמו אישה משוגעת. במיוחד בחול, כאילו יש את הספסל המיואשים, אז שלומי לא ממש יושב עליו. אני יותר יושבת עליו במקרה שלנו. הזוג הפוטוגני כבר 7 שנים יחד, ונחשב לאחד הזוגות היציבים בתעשייה. אבל מעבר לפרברים, הם לא מתכננים בקרוב. את אומרת על הלוקיישן שנבחר, הבית המינימליסטי הזה? תשמעי, לא הייתי מתנגדת שיהיה לי דבר כזה. כנראה זה לא יקרה בחיים האלה, let's face it. אפשר לדעת. יכול להיות שאני צריכה לעבור להייטק או משהו. בבית כזה גדול אין שום סיכוי למצוא את הילדים. פשוט ילכו לאיבוד כל הזמן. זרוק אותם לבריכה, אתה יודע. זה משהו שאת כבר חושבת עליו או דוחה את הקץ? תמיד חושבים, ונראה מתי הקץ יגיע.